שלום לכולם, אנחנו בשעה טובה לקראת פרשת ויקל. פרשת ויקל בעצם פותחת לנו את החלק האחרון של חטיבת המשכן וכליו, כאשר פרשת ויקל ופרשת פקודי אלו בעצם הפרשיות שעוסקות ביישום של הציוויים המפורטים שניתנו בפרשיות הקודמות, כיצד להקים את המשכן וכליו. היום אני רוצה שנתמקד בפסוק אחד מסוף הפרשה, פרק ל"ח, פסוק ח'. ויעש את הכיור נחושת וחנו נחושת במראות הצובעות. כלומר, התורה מספרת לנו שאת הכיור בנו, הקימו, מאיזה חומר גלם? מהמראות של נשות בנות ישראל, המראות האישיות שהיו עשויות מנחושת. ולכאורה, למה צריך לפרט? הרי אפשר מספיק לומר שהכיור היה מנחושת, למה צריך לפרט מה היה המקור של הנחושת? 3 שיטות, 3 גישות, 3 סברות שמשמעותיות מאוד, לא רק לזמן שבית המקדש היה קם והמשכן, אלא בעיקר גם לדור שלנו, גם ליום יום שלנו. שיטת האבן עזרא. האבן עזרא אומר שזה לא סתם מראות, אלא מדובר בנשים שמאסו בחומריות, בתאוות של העולם הזה, לשמה האישה צריכה את המראה כדי להסתכל במראה, להתייפות, כלומר חיצוניות, עולם הזה, אז הם נדבו את המראות שלהם לבית המקדש כאומרות אנחנו לא רוצות יותר להתעסק בחיצוניות. גישתו של האבן עזרא אומרת שיש גשמיות ויש רוחניות ולא קרב זה אל זה, ולכן אם אתה רוצה להגיע לקודש, אנשים שצובעות על פתח אוהל מועד, אז צריך להתנתק מהמראות. וזה הן נותנות לקודש ומתנתקות, ועכשיו בוא נבוא לקודש בלי עיסוק בחיצוניות ונהיה כלי קיבול לקדושה. זוהי גישתו של האבן עזרא. אבל רש"י, רבן של ישראל, מביא מדרש תנחומא, שמציג גישה אחרת לגמרי. בתחילתו של המדרש מספר לנו רש"י שבעצם משה רבנו בכלל לא רצה לקבל את המראות. נשות ישראל באו והביאו מראות, ואמר להם, מה פתאום? מראות בשביל היצר, כדי שהאישה תתייפה, תאוות, גשמיות, לא רוצה לדבר את המקדש. קצת מזכיר את אבן עזרא. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, אלו חביבין עליי מהכל. ומספר למשה שבשעה שבני ישראל היו משועבדים לפרעה במצרים, הם בעצם התייאשו מהעתיד. הם לא רצו להביא יותר ילדים לעולם. היו שבורים ורצוצים מן העבודה. ואז נשות ישראל הצדקניות, שבזכותן ניגענו ממצרים, היו לוקחות איתם אוכל ושתייה ומראות, ומגיעות לאתרי הבנייה, תחת תפוח או ארתיחה, דורשים חז"ל, היו מגיעות למקום שבו הגברים היו ישנים, נחים מהעמל הקשה, ומתייפות באמצעות המראות, ומכינות להם אוכל ושתייה, וככה בעצם מעוררים בחזרה את התשוקה בין איש לאישה, והם אלה שגרמו להמשך התולדות של עם ישראל, עד שהגיעו ל60 ריבו, ואז היה אפשר לצאת ממצרים. כלומר, הקדוש ברוך הוא מלמד את משה, אנחנו לא מתנתקים מן הגשמיות. אנחנו לא בזים לחיצוניות, אלא נהפוך הוא. אנחנו לוקחים את הגשמיות ומעלים אותה, מרוממים אותה אל הקודש. וככה מטהרים, ככה נכנסים לבית המקדש עם הכיור ורחצו את ידיהם את רגליהם. ככה הכהנים רוחצים באמצעות הדברים הגשמיים, דווקא איתם מרוממים אותם ואיתם נכנסים לבית המקדש, למשכן ושכנתי בתוכם. אז רש"י ואבן עזרא מייצגים 2 גישות הפוכות. אבל אני רוצה להביא פה עוד סברה אחרת, סברה מחשבתית אחרת, שאומרת, חושבת, רגע, למה דווקא צריך את המראות בכניסה לבית המקדש? הרי הכיור לא היה ממוקם בתוך הקודש כמו המנורה והשולחן או מזבח הזהב. הכיור היה ממוקם בכניסה למשכן, בכניסה לבית המקדש. ממנו הכהנים היו מטהרים, הם רוחצים את ידיהם את רגליהם ואז הם נכנסים לקודש. למה צריך שהכיור יהיה עשוי ממראות? ויש פה, אני חושב, עומק משמעותי מאוד. תפקיד הכהנים זה לכפר על עם ישראל, להמשיך כפרה וטהרה. זה כפרה עליונה, כפרה מלמעלה. אבל לפני שאדם נכנס לבית המקדש, הוא צריך לבצע גם כפרה אישית, כפרה מלמטה. איך מבצעים את הכפרה? באופן גשמי, באמצעות הטהרה, נטילת ידיים מהכיור, ידיים ורגליים. אבל באופן פנימי, איך מבצעים את הטהרה? פשוט מאוד. מסתכלים במראה. הכהן מסתכל במראה, רואה את עצמו, ואין לך חשבון נפש יותר גדול ואמיתי מזה. אדם מודד את עצמו ביחס לעצמו.
לא ביחס לאחרים, אבל איך זה נראה, אבל מה יגידו, מה יחשבו עליי, כמה לייקים אני אקבל, לא. הכפרה הפנימית היא כפרה שאני מסתכל במראה, אני מסתכל על עצמי ובוחן את עצמי ביחס לעצמי. מסביר הרבי מלובביץ' זכותו תגן עלינו, לפי דברי רש"י שהבאנו, שבמראה יש יתרון. במראה לא רואים רק את הפנים, אלא רואים גם את האחור. כשאני רוצה לראות דברים שאני לא מסוגל לראות, אני עומד מול המראה, חצי מסתובב, והמראה מאפשרת לי לראות דברים שלא הייתי מודע עליהם, שהם לא היו בטווח הראייה שלי. וזוהי הכפרה הפנימית והאמיתית, שאני בוחן את עצמי לא ביחס למה יגידו, אלא ביחס למי שאני באמת, וככה אני נכנס אל הקודש. לפני שאני נכנס לכפר, בעדו ובעד ביתו ובעד כל קהל ישראל עבודת הכהנים, אני קודם כל מכפר על עצמי באמצעות התבוננות אישית במראה. במראה שאנשים הביאו כדי לרומם את הקודש. אדגים את זה בסיפור, מעשה שהיה כך באמת היה. יהודי, עובד השם, ירא שמיים, בניו יורק. לפני כמה עשרות שנים הוא היה צבאי, הוא התפרנס ממלאכת הצביעה, היה צובע בתים, פרטיים, בניינים, וברוך השם הפרוטה הייתה מצויה. הוא לא היה רעב, אבל גם לא היה מיליונר. יום אחד נודע לו שיש מכרז גדול, הגיעה רשת מלונות חדשה לעיר ניו יורק סיטי, והוא מאוד רצה להתקבל למשרה של הצבאי הראשי, שמפעיל צוות צבאים שאחראי על כל הצביעה של עשרות הקומות של המלונות שהיו פזורים ברחבי העיר הגדולה בעולם. סך הכל ניגשו כמה עשרות של צבאים, ולשמחתו הרבה הוא הגיע לשלב הגמר. 4 הצבאים האחרונים, אחרי שכבר הגישו חוות דעת, המלצות, עבודות לדוגמה, ועכשיו הם הוזמנו אחר כבוד בתאריך מסוים להיפגש פגישה אישית 40 דקות עם מנכ"ל הרשת, והוא זה שיכריע. הוא קיבל זימון לסוף חודש יולי, אך אבוי, סוף חודש יולי באותה שנה יצא כמה ימים לפני 9 באב, או בשפה ההלכתית המקצועית, שבוע שחל בו. למה אני אומר אבוי? כי היהודי הזה חשש, הוא יהודי, שומר תורה ומצוות, ירא שמיים, הוא נוהג כמובן בהלכה לא להתגלח. בשלושת השבועות, על אחת כמה וכמה בשבוע שחל בו. אבל להגיע לפגישה עם מנכ"ל הרשת שהוא מנוול, כלומר שהזקן שלו, הפנים שלו עם זיפים, זה לא מכובד, לא מנומס, לא יפה, אולי גם לא מקצועי, הוא לא ידע מה לעשות, אז הוא פנה לרב שלו. מי זה הרב שלו? רבן של כל בני הגולה, רבי משה פיינשטיין, בעל שו"ת איגרות משה, זכר צדיק לברכה. והסביר לו את כל הבעיה, ורב מוישה שואל אותו, תגיד לי, האם אתה סובל מחרפת רעב? האם הפרוטה לא מצויה? כלומר, אם לא תתקבל לעבודה תהיה רעב? הוא אומר לו, לא כבוד הרב, ברוך השם אני מפרנס בכבוד, אבל לא מעבר לזה. ואם אני אקבל את המשרה, אני אוכל להתעשר יותר. אמר לו רב מוישה, אם כך, אינני מתיר לך להתגלח. תבוא כמו שאתה, אל תתגלח, אין הצדקה הלכתית להתגלח. טוב, היהודי התלבט, ובסוף בבוקר יום הפגישה, הוא החליט שבכל זאת, הוא מתגלח. הוא אמר, זה חד פעמי, רק הפעם, לא יותר. הוא התגלח, שם חליפה, שם עניבה, והגיע ללשכה. במקום 40 דקות, הוא דיבר שעה ו20 עם המנכ"ל, הייתה שיחה קולחת, הם דיברו על ועל דה, עניינים מקצועיים, עניינים אישיים, תפיסות של העולם הזה. הוא ממש הרגיש מעולה שהוא הולך לקבל את התפקיד, אבל בסוף הפגישה, שאל אותו המנכ"ל, אומר לו, אפשר שאלה אישית? אומר לו, כן. אומר לו, אני שם לב, כך אומר לו המנכ"ל, שאתה יהודי, יש לך כיפה על הראש, אתה בטח שומר תורה ומצוות, אז איך יכול להיות שאתה מגולח, שאין לך זיפים? אומר לו, מה? אומר לו, כן. אומר לו המנכ"ל שהוא נמצא הרבה בבורסה, ושם רוב הברוקרים הם יהודים, והוא כבר יודע הרבה שנים שבימים האלה של סוף יולי, תחילת אוגוסט, יש 3 שבועות שבהם יהודים לא מתגלחים, כי הם עצובים על איזשהו חורבן של בית שנשרף לפני 2000 שנה בארץ ישראל. אז הוא אומר לו, מה, אתה רוצה להגיד לי שהרבנים שלך התירו לך להתגלח? אז הוא אומר לו, האמת, הרב שלי לא התיר לי להתגלח, אבל פחדתי מהפגישה. חשבתי שזה לא יובן כהלכה, ולכן החלטתי על דעת עצמי להתגלח. אומר לו המנכ"ל, תודה רבה, שמחתי להכיר אותך, אבל אצלי אתה לא תעבוד. יכול להיות שאתה צבאי מעולה, אבל אם אתה לא מקשיב לרבנים שלך, למה שתקשיב לי? ואפשר כמובן לקחת את הסיפור הזה להרבה מקומות של חובת הציות להלכה ולרבנים, אני לא רוצה לגעת בזה כרגע, אני רוצה לקחת את זה לכיוון אחר. מה היה החשש של אותו צבאי? הוא באמת היה ירא שמיים, אבל, מה יגידו? איך זה נראה? איך זה נתפס? לא. כשאנחנו נכנסים למשכן, נכנסים לבית המקדש, שכבר דיברנו על זה ששיבתי בבית השם, הבית שלי הוא בית המקדש, אני קודם כל מסתכל במראה.
איך אני נראה ביחס לעצמי, כלפי עצמי. ומתוך זה אני מגיע לקודש עם המומים, עם הבעיות, עם כל האחוריים שיש לי, שאני רואה רק במראה, ואני יודע שאני לא בסדר. אבל הכל אני מביא לשם יתברך, וזוהי הכפרה האמיתית. אז אם אני מסכם ועונה על השאלה, למה צריך מראות בבית המקדש? ענינו 3 שיטות. יש שיטתו של האבן עזרא, שכדי להגיע לקודש צריך להתנתק מהגשמיות, מהחיצוניות, ולהתמקד רק בקודש. שיטתו של רש"י, נהפוך הוא. אלו חביבין עליי מן הכל, אומר הקדוש ברוך הוא למשה. דווקא אני רוצה את הגשמיות, את הנפילות, את התאוות, את כל זה אני מרומם ומביא לקודש, ולכן זה בכניסה לבית המקדש, וככה אני מתאהר. והסברה השלישית אומרת שכדי להגיע לקודש, כדי לזכות לכפרה, לא מספיק כפרה עליונה, צריך כפרה תחתונה. כל יהודי צריך להסתכל כל יום במראה, ולבחון את עצמו לא ביחס למה יגידו ואיך זה נראה, אלא קודם כל ביחס לעצמו. מאחל לכולנו שנזכה כולנו להסתכל כל יום במראה, ומתוך כך לא להתייאש, אלא רק להתעלות בעבודת השם. שבת שלום ומבורך.